שלום, אנחנו נמצאים ב... אנחנו מתחילים את הדיון. Because you see, I mean, life is expensive. It costs much money. So now the young people who get married, they are looking for 3 or 4 sons. That's all. How many do you have? Yeah. Thank you.
התחתן עם הרודיאס, היהודים ראו בזה עבירה מכיוון שיש כאן גילוי עריות. הודוס פיליפוס עוד חי, והאח השני נושא את כל השעבר, ועוד האח פיליפוס חי. דווקא כיף, נהננו נורא, צמחנו מטוב וצמחנו מרע, גיטרה בשמש על דשא ירוק, קפנו גבוה, צללנו עמוק, בכינו מצער, בכינו מצחוק. והאמת, כמה פחדנו שמישהו יבוא, ישבור לנו את הלב, ואיך גילינו כמו כל דבר, זמן מרפא גם לב שנשבר. געגוע רצינו למות, הרגשנו ריקים חסרי משמעות, חגגנו בעצב את תום התמימות. כולנו לבד וכולנו ביחד, בדרך הביתה צריך לעצור מול הים, לגלגל את הזמן ולקחת שמש בא ביום גשום, ראינו עולם, נשארנו ערים, מצאנו אמת בתוך השירים. נשיקה ראשונה נהגנו לבד, עזבנו לאמא לאט את היד, היינו באמצע, היינו בצד. אומרות האגדות ישנו מקום שאיש ממנו חי עוד לא חזר, והוא נקרא הסלע האדום. או הסלע האדום, האדום,
שלושה יצאו לדרך עם שקיעה, מנגד להטו הרי אדום. חלום ישן מפה ומימיה, לקחו הם אל הסלע האדום. או, הסלע האדום, האדום. ראשון נהלך גשש מרים פנה, מביט בכוכבים שבמרום. אך המראה אשר ראו עיניו, היה מראה הסלע האדום. או, הסלע האדום, האדום. בוועדי התחנו בין האבנים, אמר חד כמום וכחלום, רואה אני פני הלבנים, ענו רעב הסלע האדום. או, הסלע האדום, האדום. גל גל השמש על ראשם הלם, והם נושמים אבק מדבר וחום, ולפתע כמו כפה בהם דמם, ראו הם את הסלע האדום. או, הסלע האדום, האדום. מתח היריות היה קצר, גנח אחד נפצעתי וידון, אנו רעב בפה מלא עפר, הגענו אל הסלע האדום. או, הסלע האדום, האדום. מעבר להרים ולמדבר, אומרות האגדות ישנו מקום, שאיש ממנו חי עוד לא חזר, והוא נקרא הסלע האדום. או, הסלע האדום, האדום. או, הסלע האדום,
של זהב ושל נחוש. ירושלים של זהב ושל נחוש. הגענו למקום הכי גבוה באזור. אנחנו מפה, חבטים שם מרחוק, זה האזור שממנו באנו. עלייה מאוד גבוהה, טיפוס על הר. אהלן אהלן, כיף אל-חל? יאללה מבסוט, אלחמדולילה. طول كل الصوت كل مني طولنا طولنا احنا وين بعصر اسرائيل ذا النتيف شايو هولخيم للسلع الادم משם לפה ופה בוואדי הזה. היו יורים למי שהיה עובר פה. אז השיר הסלע האדום נכתב על האנשים שעברו פה. פה זה כבר כל הגיבורים, כל הגיבורים המקסימים שכבר הגיעו לסוף. מי ספר מדרגות? מי ספר מדרגות? אתה ספרת מדרגות, נחום? כמה יש בערך? יש פה איזה 100 מדרגות? 100 מדרגות יש? 900 מדרגות? 825. אני ספרתי 915, עד לפה. זה היה ארבע רגליים של החמור, של הפרד. עד חצי הדרך עשה לי פה, חצי דרך. קבר אהרון איפה? שם למעלה, אתם רואים איזה מבנה. איפה שאיתי נמצא? במקומות שונים רואים איזה מבנה לבן, יש שם... יש לו מקום שאיש ממנו חי עוד לא חזר, והוא נקרא סלע אדום. או הסלע אדום, אדום. שלושה יצאו לדרך עם שקיעה, מעבר הרבוע ואדום. וממיה הם אל הסלע האדום. הסלע האדום, האדום. עליו הנה במרום אחר מראה אשר ראו עיניו,
קצר לפני שנפרדים עוצרים אליה עוד דקה היד אין הרקה שולחים עוד נשיקה שלא שוכחים בין ידידים לפני שנפרדים בזמן כיבוי אורות דולקות בין השורות עיניים מדברות שלא שוכחים בין ידידים ולכן כשהמסך יהרה אנחנו ניפרד עד הפעם הבאה רק עד הפעם הבאה You will be the groom, she is the bride. אז יש פה את הקלה ואת החתן, עומדים פה בתוך הכוכים האלה, מבקשים מהאל שלהם. וואלה, זה חלק מהלכים. איתם, ביחד.